הדס רמתי, אני בת 25, אני לומדת עבודה סוציאלית במכללה. אני במקור מלפיד, וכיום אני גרה בקריית שמונה. הגעתי ללימודים במכללה כי רציתי את הלימודים בצפון. רציתי את החוויה הסטודנטיאלית המלאה, שלא גרים עם ההורים, ויש בית בנפרד. בנוסף, אני לומדת עבודה סוציאלית, אז הבנתי שהחוג פה הוא מאוד חזק, ומאוד רציתי משהו שילך איתי להמשך החיים, ובידיעה שהוא טוב ומקצועי בצורה הכי טובה שאפשר. המרצים במכללה הם הכי מצוינים שהייתי יכולה לבקש. הם מאוד נלהבים מהמקצוע שאנחנו לומדים, מאוד נלהבים מהשאלות ומהרצון ללמוד ולדעת עוד. מאוד מחויבים לתפקיד שלהם ולהעניק לנו כמה שהם יכולים. התבלבל לי הכל כי עשית ככה ו... סליחה. מההתחלה, סליחה. אז רגע, חכי.